שלום לכולם, פרשת שופטים תשפ"ג. לזכות כל השוטרים וכלל כוחות הביטחון, כולל התעשיות הביטחוניות, הפועלים לשמירה והגנת עם ישראל, ולהמשך מימוש נבואות הגאולה השלמה, ציון במשפט תיפדה, במשפט צדק אמיתי, בחסד וברחמים בעזרת השם. תקציר פרשת שופטים: מינוי שופטים ושוטרים בפריסה ארצית נכונה עם כללי התנהגות ומצוות הינם תנאי בסיסי לקיום משפט צדק. המשך פירוט מצוות, ביאור עבודה זרה ועוד. מצוות וכללי המשפט על פי התורה. המלכת מלך, בשר ודם וחוקיו. כהנים ולוויים אין להם נחלה, הם מקבלים מתנות כהונה ולוויה. איסורי כישוף, ניחוש וכדומה. טיפול בנביא שקר. הקצאת 3 ערי מקלט לרוצח בשגגה. שמור מצוות השם, ואז גבולך יורחב, ואז תקצב בהרחבה עוד 3 ערי מקלט. דין רוצח במזיד, השגת גבול, דיני עדים, הכנה למלחמה. לפני היציאה למלחמה יש נאום מוטיבציה על ידי כהן משוח מלחמה. כללי מלחמה ושלום. דיני עגלה ערופה, כאשר מוצאים מת שלא ידוע מי הרגו. נקודה למחשבה: מדוע צריך על פי הפשט ערי מקלט, ועל מי ערי המקלט מגנות? שימו לב, לא רק על מי, אלא מדוע. פתגם מהפרשה: צדק צדק תרדוף. פתגם שני: תמים תהיה עם השם אלוקיך. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה: איך לסגור מעגל פתוח בצורה נכונה, closure, מה שנקרא באנגלית, ולא להשאיר קצוות פתוחים. בפרשת עגלה ערופה, בית הדין אומר: ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו. ברור שבית הדין לא רצח את אותו הלך אלמוני שנרצח, אך כנציגי הציבור שעושים סגירת מעגל וכו', בין השאר לצורך ניקיון המרחב הציבורי, פרסום והוקעה של מעשים שליליים וחינוך הציבור. מילה מהפרשה: קוסם קסמים. לא הפעם הראשונה בתנ"ך, היא מופיעה בפרשת בלק ובלעם, אבל בחמישייה הראשונה. גם אז קסמים הציתו את הדמיון, ולפעמים גם את העצבים, תלוי למי. טיפים לשולחן שבת. טיפ ראשון: שופטים ושוטרים תיתן לך. אור החיים הקדוש מצטט פסיקתא בשם רבי אליעזר בן שמוע: אם יש שוטרים, יש שופטים. אם אין שוטרים, אין שופטים. ספרו את זה לשוטרים שאתם מכירים, חזקו אותם קצת. בהמשך מוסיף מילים נבואיות ממש לימינו, ולחוסר האמון המבעבע במערכת המשפט: כל שיודעים ישראל שהעם אינו נשמע לשופטים, והשופטים אינם יכולים לחופם, אין חיוב במינוי שופטים וכו'. ראו במקור, פרק ט"ז, פסוק י"ח. טיפ שני: לא תטה משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד. צדק צדק תרדוף למען תחיה וירשת. בשני הפסוקים האלו, על פי המפרשים, יש פנייה למספר קהלים שונים: לשופטים, לבאים לארץ, ואחר כך לבניהם. צדק צדק תרדוף פונה לבעלי הריב, כך כותבים הרש"י ואבן עזרא, או לוועדה לבחירת שופטים, כך כותב הספורנו. הרמב"ן מביא סוד של רבי נחוניה בן הקנה, שכל הכבוד למי שמבין אותו. אשמח לשיתופים בתגובות בפרק ט"ז פסוק כ'. תשובה לנקודה למחשבה: טעם פשט התורה לצורך בערי מקלט הוא דבר ראשון לשמור על הרוצח בשגגה, אבל גם על ניקיון ונקיות הציבור, במובן של ולא יישפך דם נקי בקרב ארצך. נראה פשוט אבל מאוד עמוק ולא פשוט. שבת שלום ומבורך.